קורא לה מיילי סיירוס, כן היא תתאפס אבל לא תשנה את הסטטוס. קודם כל מדברים עליה כמו קורונה ויירוס, בילבורד, ויירוס, וואלה כשהיא צועקת בפועים אני קורא לה אריאנה. כן אני קריש אבל מצאתי לי ביראנה, לא רואה בעין תלך לאופטיקנה, יהנה מונטנה. יש לה ביג ביג ג'ורה אני ביג ביג פן, אני בטמן ג'ורה אני ביג ביג פן. היא ביקשה את האסקו מה אני ביג שווה סטאר או יהיה לי ביג ביג פן. סופרסטאר אני אוהב שיקקת בעל הבית, נשבר הלב, נשמעת סופרסטארית. אני אוהב, נפתח בקבוק קמרי, איך שהיא לוחשת במיטה אני קורא לה בילי אייליש. לא חוזק למים, היא שותה רק אייליש, יודעת בעל פה, אני סטארטור סטארליש, פינצ'ר סטייליש, וואלה איך שהיא מהנדזת בעיזה יש לה DNA של מזרחית וערבית, יש מצב הפכה היום לאהובה טבעי, או שמה שזה הביט. יש לי ביג ביג רוצה להיות אונלי פרנס, יש לה ביג ביג בודי אין לה אונלי פרנס, יש לה ביג כחול וגם מיליון DM, הפורנו שלי זה היא שוברת טרנס. משפט סופרסטאר אני אוהב שיקקת בבית, נשמע הלב, משפט סופרסטאר מה יש לה? יש לה ביג ביג בודי, ביג ביג ביג